ערב טוב לכולם. הנה אנחנו שוב כאן ביום ראשון בערב, מנסים להאיר את התקופה הכה מאתגרת בה אנו שרויים. הערב ננסה להביא עוד נקודת מבט אנתרופוסופית מאדם שהפרופסיה שלו היא מתחום בריאות הנפש. אנו מתכבדים לארח הערב את דוקטור פבלו ג'קסמיין, פסיכיאטר המשלב בעבודתו פסיכולוגיה ואנתרופוסופיה. דוקטור ג'קסמיין יספר מיד על עצמו, לכן לא ארחיב הרבה בהצגתו כעת. רק אספר לכם שלבקשתו ההרצאה תתקיים כשיחה, בו נורית ואנוכי נשאל אותו שאלות. נשאל בנושא שביקשנו ממנו לשוחח עליו, טראומה ותקומה. אנחנו נשמח אם תשאירו את המצלמות פתוחות, מאחר וכפי שכולכם מרגישים, הרבה יותר נעים לדבר אל פנים ולא אל מלבנים שחורים. עם זאת, שימרו על מיקרופונים סגורים וכתבו בצ'אט שאלות שתרצו שנשיב עליהן. אנו גם נביא את השאלות האלה לדוקטור ג'קסמיין. כולנו תקווה שלא ישמעו אזעקות במהלך המפגש, אך במידה וכן, אנא הקפידו על הנחיות פיקוד העורף ועברו למרחב המוגן. אל תחששו להפסיד, המפגש מוקלט ואנו נשלח את ההקלטה בימים הקרובים. טוב, אז נזמין את כולם לקטנר. אני מזמינה אתכם, אולי אם יש אפשרות שהחנוכיה גם תהיה מול המסך, אז זה יהיה ממש מרגש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. וכל שמונת ימי חנוכה אלו, הנרות הללו קודשם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד, כדי להודות ולהלל לשמך הגדול, על ניסיך, נפלאותיך וישועותיך. So, אם אתם רוצים להצטרף למר צור, אז רגע. מנעים להרים את החנוכיות שנראה, ונשאיר יחד איתך מעוז צור במיוט. מעוז צור ישועתי, לך נא לשבח, תיקון בתפילתי, ושם תודה נזמח. לעת תכין מטבח, מצר המנבח, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח. יהיה לנו חג שמח, חג של אור, ותפילה לכל האנשים שיחזרו החטופים בשלום, הנפגעים, הפצועים, הבריאות, בגוף ובנפש. חג שמח לכם, שיהיה ערב מקסים. תודה רבה, ירון. המון המון תודה. עכשיו שחנוכיה דולקת, באמת אנחנו יכולים להיכנס לערב שלנו, וככה הזכרתי במשפט שהמדליק נר בנר, זה דולק וזה אינו חסר. אז ככה יש משהו במסתורין של האש
וזו גם הזדמנות להודות לכל האנשים שתמכו ותומכים בנו להמשיך במפגשי היום הראשון שלנו בכדי להאיר את הלב ואת הדרך לרוח. כפי ששטיינר אמר, כאשר בני אדם נפגשים ומחפשים ביחד את הרוח, אז ימצאו הם את דרכם זה אל זה מנפש של נפש. אז שלום לך, אורח כבוד שלנו, דוקטור פבלו, איך תרצה שאני אקרא לך? ערב טוב, תודה רבה שהזמנת אותי, זה באמת לעונג לי. אתה צריך קצת להתקרב, לא שומעים אותך. לא, אז אני לא יודע למה. תודה רבה שהזמנתם אותי, זה עונג וכבוד, באמת. אני מאוד מתרגש מהנסיבות, אבל גם כן מהנסיבות הכלליות שכולנו בצורה זו או אחרת כל כך מושפעים מהן. תראי, אני גר באנגליה, ואת קוראת לי פבלו או Your Royal Highness, אז אני מעדיף Your Royal Highness, נשמע יותר טוב, אבל את יכולה לקרוא לי פבלו, בוודאי, בלי דוקטור, בלי שום דבר. בלי דוקטור, אוקיי. אז פבלו יקר שלנו, אתה יכול קצת לספר לנו בקצרה כמה מילים על עצמך? אני אתחיל, אבל אני עברתי על חומר, וכפי שתמיד קורה, דברים לא קורים במקרה, ואיך שפתחתי חלק מהחומר שלי על הנושא הזה שאנחנו הולכים לדבר היום, נתקלתי ב... אני לא יודע איך מתרגמים את זה, יש לי את זה באנגלית, אני יכול לתרגם את זה, אבל אינני יודע אם זה התרגום הנכון, שזה המדיטציה של החום. The warmth meditation. ואני לא יודע אם כולם אנתרופוסופים או מי יש לכם רקע אנתרופוסופי, אבל זה מדיטציה שכתב שטיינר, ואני חושב שהיא מאוד רלוונטית גם כן לחג שלנו, וגם כן לנושא, אבל בעיקר לתקופה הנוראית שאנחנו כולנו עוברים בצורה זו או אחרת. אז אני אקריא את זה באנגלית, ברשותכם, כי יש לי את זה באנגלית. בסדר? How can I find the good? How can I think the good? I cannot think the good. Thinking is supported by my ether body. My etheric body is active in the fluids of my body. Hence, in the fluids of the body, I do not find the good. Can I feel the good? I may be able to feel the good, but it does not exist through me if I only feel it. Feeling is supported by my astral body. My astral body is active in the air form of my body. Hence, in the air form of my body, I do not find the good which exists through me. Can I will the good? I can will the good. Willing is supported by my ego. My ego is active in the warmth, ether of my body. Hence, in the warmth, I can physically realize the good. לאלו שמכירים את זה, אז אני לא אצליח להרחיב, אבל לאלו שלא מכירים את זה, אני אחזור אל זה, כי זה משהו מאוד רלוונטי למה שאנחנו הולכים לדבר היום. מה זה הטוב, ואיכן נמצא הטוב. אבל להשאיר את זה להמשך. שאלת אותי, נורית, שאלת אותי, מה הייתה השאלה? אם אתה יכול לספר משהו קצת על עצמך, כי ציבור פה לא מכיר אותך.
איפה אני אתחיל? נולדתי בזה ייקח 73 שנים, אז אני אעזוב את החלק הזה. אבל כן, נולדתי בארגנטינה, עברתי לארץ ב-75, 30 שנה אחר כך, בעקבות הזדמנות שהייתה לנו להגיע לאנגליה, לפורס רו, איפה שיש, מאחורי הבית שלי יש בית ספר אנתרופוסופי. אז הגענו לפה אחרי שהקמנו את בית ספר אנתרופוסופי בכפר הירוק. אני פסיכיאטר, אני פסיכואנליטיקאי, ואני גר בפורסט רו, כפי שאמרתי לכם, יש לנו 4 ילדים. הקשר שלנו עם אנתרופוסופיה התחיל במקרה. יומיים לפני שבת הקטנה שלנו, שכרגע היא בת 32, הייתה צריכה להתחיל בית ספר, ובאיזה מקריות, שאף פעם זה לא מקרי, בדרך לאיזה מסיבת יום הולדת של הילדים של הגן, גרנו ברמת השרון באותה תקופה, נתנו לנו איזה פתק להיפגש בקשר למשהו, לא ברור מה היה, אבל זה היה ברור שזה משהו אלטרנטיבי לחינוך, ואחרי שהעברנו 3 ילדים דרך החינוך הממלכתי, וכבר הבנו בילד השני שזה לא עובד בדיוק, אז היינו תמיד כמהים לאופציה אחרת. הגענו לפגישה הזו, ומשם זה היינו בין ההורים הראשונים שהקימו בית הספר, אחר כך אני הייתי יושב ראש של העמותה וכו' וכו', וזה הבית ספר שיש בכפר הירוק, שהתחלנו עם 22 ילדים, שתי כיתות שאוחדו, וזה חלק אחד. החלק השני זה שאני הלכתי לרפואה כדי להיות מנתח לב, ובאמצע ההתמחות שלי הבנתי שהנפש לא נמצא בלב, בטח לא בלב של כירורגים, שם אין נפש, ועברתי לפסיכיאטריה, ומפסיכיאטריה הלכתי לפסיכואנליזה, והתחלתי לאט לאט להבין או לנסות להבין מה מאחד את הגוף והנפש. תמיד היה לי שאלה, בטרם אפילו התחלתי רפואה, תמיד עניין אותי החלק הפילוסופי. והלכתי לעשות משהו בפילוסופיה, בפילוסופיה של המדע, וזה היה שנים אחר כך, אחרי כבר שעברנו לפה, והילדים באנו לשנה, היה לי שנת שבתון, אני הייתי פסיכיאטר בשלוותה, שב-2009, משהו כזה, נדלקה לי, נפלה בסיכומו של דבר המנורה. זה חשוב להגיד גם כן, שבתקופה הזו עד 2009, בגלל שלא היה לנו מורים והורים, אז אשתי הייתה בקבוצה הראשונה של 5 או 6 מורים שהתמחו, הבת הגדולה שלנו, שגרה במתת, הלכה להיות בשנה השנייה גם כן מורה, זאת אומרת היית מאוד מאוד קשור לאנתרופוסופיה, אבל לא העמקתי בזה. ובערך ב-2009 נפל לי הסימון, והסימון היה איך אפשר לאחד את אותו דבר שמבחינתי זה כל כך חשוב בחשיבה שלי, והיא איך משלבים את הגוף והנפש. וזה נהיה ברור לי מאוד שהדרך היחידה זה דרך הנפש, דרך הספיריט, משהו שישלב את שני הדברים האלה. ומשם התחלתי להתעמק באנתרופוסופיה, סיימתי את ההתמחות שלי ברפואה אנתרופוסופית ופסיכותרפיה אנתרופוסופית, גיליתי להפתעתי לאט לאט ויותר ויותר
לאט לאט מבחינת הקצב, יותר ויותר מבחינת העומק, מה הקשר המדהים שקיים בין מה שאני מבין מבחינה פסיכואנליטית לבין המחשבות של רודולף שטיינר. שבטח באים לביטוי בכל מיני פתולוגיות למיניהם, טראומה, אחת מהבולטות שבהן. באנו לשנה, נשארנו 20 שנה. כן. יופי, אז אולי באמת הנושא שלנו טראומה ותקומה, נתחיל בטראומה. אם אתה יכול לתת לנו ככה איזושהי נקודת מבט מהפסיכיאטריה, מהפסיכולוגיה ומהאנתרופוסופיה, של מהי טראומה, שככה יהיה לנו איזשהו מבנה ראשוני, אם זה בסדר. תודה על השאלה. אבל אני גם כאן רוצה להגיד משהו אולי לפני זה, שזה למה בחרתי או הצעתי שבמקום שאני אתן הרצאה פרונטלית, יהיה שאלות ותשובות למעשה. א', בגלל שנראה לי שזה מה יש לי כבר לתרום, ואני אומר את זה בצניעות גדולה, באמת אני לומד כל יום, כל הזמן. אבל גם כן חשבתי, ועל זה העניין הזה של לתת הרצאה שמתחילה ומצטיימת, וככה להשאיר פורום פתוח לשאלות ולמחשבות ולהירורים, זה נראה לי הרבה יותר פורה, בונה, לכולנו, דרך אגב. אנחנו חיים בימים האלו, בשבועות האלו, בחודשים למעשה. מאז דצמבר או נובמבר או אוקטובר, כבר הבאתי את השנה שעברה, על מה שלאט לאט התחיל להתחולל. אנחנו מלאי שאלות לגבי דברים, בטח לגבי הטראומה, אבל גם כן רוע, זה שהוא לא רק ממוקד לשביעי לאוקטובר, לשבת השחורה הנוראית הזאת, אלא רוע. תראו, בפסיכיאטריה טראומה היא הפרעה, אני מתלבט להשתמש במונח הזה, זה לא ברור, זה מין קונדישן, זה מין מצב שייחודית בפסיכיאטריה, בגלל שהיא קשורה לזמן. אין שום דבר אחר. שום דבר אחר בפסיכיאטריה, בהפרעות נפשיות, נקרא לזה ככה, במובן הרחב ביותר, אני משתמש בפסיכיאטריה, אני פסיכואנליטיקאי, אז למישהו שיש לו שאלות או מחשבות בנוגע לעמדה שלי, אני קודם כל פסיכואנליטיקאי, אני קודם כל אנתרופוסוף או פסיכואנליטיקאי ואחר כך פסיכיאטר. אבל אני אשתמש במונח פסיכיאטר או הפרעת נפשי, הפרעה נפשית כמשהו כוללני ולא מוגדר במיוחד. אבל בפסיכיאטריה או בהפרעות נפשיות זו התופעה היחידה שקיימת שהיא תלוי זמן. עד לפני 3 דקות לא היה לי טראומה, עכשיו יש לי טראומה. או הייתה לי חוויה טראומטית. כי בוא נתחיל מזה שהייתה לי חוויה טראומטית. וחוויה טראומטית היא חוויה שהיא אישית לחלוטין. אף אחד לא יכול להגיד שמה שעברתי זה לא טראומה. בגלל שהטראומה, החוויה, היא חוויה אישית שלי. ואנחנו מכירים את זה עכשיו, בוודאי, אבל מתוך הניסיון שלי משנים להיות פסיכיאטר בצה"ל, 3-4 טנקיסטים
אחד מת, השני יצא פצוע ביותר, השלישי לא קרה לו כלום, והרביעי גם כן לא קרה לו כלום, אבל יש לו טראומה נוראית שהוא לא יכול לתפקד יותר. אז מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר שהוא כל כך אישי ותלוי קונטקסט וזמן? והגדרות של טראומה, אני לא אעבור על זה, אני לא אעבור על ה-DSM, אבל אתם כולם יודעים מה זה, ואני מתאר לעצמי, למי ש... אני, סליחה, נורית או יאל, יש אנשים שהם לא מהתחום, כי אם זה לא מהתחום, אז אני אקדיש כמה רגעים ברשותכם. כן, זה כולם מהתחום האנתרופוסופי, לא כולם מהתחום הטיפולי, זה פתוח לקהל. אבל כולם יודעים משהו ביסודות של מה זה טראומה? חושבת שהיום כולם יודעים כבר מה זה, כן. טראומה זה בוודאי תלוי באירוע נקודתי זמני שמוגדר אצלנו כטראומה, והביטוי של טראומה זה מי הדבר הקל ביותר, שזה ערנות יתר או תגובה או מצב חרדתי שלאט לאט דואך ונעלם, עד למצב איפה שיש המצב הקיצוני ביותר שהוא דומה לסכיזופרניה, בגלל שיש התרסקות של כל המערכות הפסיכולוגיות וגופניות גם כן דרך אגב. אבל בהגדרה הזה אנחנו צריכים להמשיך לחוות את האירוע אחרי איקס זמן, יש לנו פלשבקס, יש לנו קוראים ארוזל, עוררות יתר. סליחה? עוררות יתר. בדיוק. אלו הדברים הבסיסיים ביותר שאנחנו חווים. בטח דיכאון, בטח מצבים חרדתיים, בטח עוד כל מיני כאלה דברים. זה מה שזה טראומה. והחלק השני של השאלה הייתה? נורית? ככה בהיבט, זה הטראומה ובהיבט האנתרופוסופי. זאת אומרת, זה באמת הייצוג שלה באופן כללי, אבל איך כשאתה מסתכל על האדם השלם, עם ארבעת הגופים ושלושת המערכות, מה קורה שם בזמן טראומה? תראו, בפסיכיאטריה בוודאי שלוקחים את האירוע ואומרים, אוקיי, אירוע גרם לזה. בפסיכיאטריה אין התבוננות איך זה קרה, איך זה קורה הדבר הזה. בפסיכולוגיה בכלל, אני אעשה הכללה כרגע, בפסיכולוגיה בכלל יש תמימות דעים בנוגע לדבר אחד, ומה שהוא בקשר לטראומה יש זה שיש התרסקות של האני. זו הגדרה בפסיכולוגיה, יש התרסקות של האני. הבן אדם או הבת אדם, מישהו שחווה את הטראומה, יש כאילו התרסקות של המנגנונים שמאפשרים לנו לתפקד יום יום בצורה נורמטיבית לנו, ומה שזה נורמלי בשבילנו. זה מה שקורה בפסיכולוגיה. אבל יש לזה מחשבה, אבל זה מחשבה מאוד מעניינת, בגלל שההבנה שלי באנתרופוסופיה קורה משהו מאוד דומה. אבל כשאנחנו מדברים בפסיכולוגיה על התרסקות של האני, אין לזה מעבר לעניין שאני לא יכול לחשוב בצורה ברורה, ושאני בחרדה מאוד קשה, ושיש לי בעיות של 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 של, של מה? של חיבור עם עצמי, ואפשר להרחיב בזה. אין למעשה שום הסבר שנותן תמונה כוללנית
שמכניסה לתוכו את ההפרעות החשיבה, את ההפרעות הרגשיות ואת ההפרעות הפיזיות. שזה מה שאנחנו רואים בטראומה, שאנחנו מדברים על התרסקות במצבים טראומטיים, לכל אלו שיש להם נגיעה למישהו עם פוסט טראומה, אז יש חוסר תפקוד כללי, אבל מעבר לזה, זה לא, אי אפשר לפרק את זה לגורמים. ואנתרופוסופיה נותנת את ה... להערכתי, לעניות דעתי, אנתרופוסופיה נותנת איזה מין הסתכלות שהיא מדהימה, שכאשר אני מצאתי את עצמי מתבונן בזה, אמרתי, זה מטורף. וכדי להבין את זה, אנחנו חייבים להבין את הארבע, אני משתמש בארבעת הגופים. ובגלל שאנחנו באנתרופוסופיה, אז כולנו יודעים מה זה הגוף האתרי, הגוף האסטרלי, גוף האסטרלי, הגוף האתרי והגוף הפיזי, ואת הגוף של החום. בגלל זה התחלתי במדיטציה של החום, הגוף העני. למה מדברים על גוף החום? כי זה המדיום של העני, לא העני הפסיכולוגי, העני האנתרופוסופי, העי. ולעי הזה יש חשיבות מרכזית ליכולת שלנו לתפקד, מעבר למה שכפי ששטיינר אמר. כשאנחנו משתמשים בהבנות שלנו ומתבוננים על, בין, על, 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 על גוף האדם, על בת אדם, אנחנו מבינים שלעי הזה יש תפקיד מרכזי, בגלל שהוא הגוף, הוא הארגון, נקרא לזה ככה, שמצליח לשלוט בשלושת הגופים הנוספים. במידה מסוימת תחשבו על מנצח של תזמורת. וכשאין לנו את האני שהוא ייחודי לבני אדם, דרך אגב, בגלל שהוא תורם לתודעה העצמית, אבל כשאין לנו את האני בצורה ברורה, שלושת הגופים האחרים הם כאילו מתחילים להשתחרר, תחשבו על זה בצורה כזו, ומתחילים לעבוד לא בצורה אינטגרטיבית, מתואמת. אנחנו יודעים למשל שמחלות, ואני עושה את זה בצורה הכי פשטני שאפשר, אבל לא מתוך לא מתוך החוסר הידע שלכם, אלא מתוך הזמן שיש לרשותנו היום, אז אתם יודעים שמחלה זה בסיכומו של דבר, אנחנו יכולים לחשוב על מחלה כחוסר איזון בין הכוחות, בין הגוף האתרי לבין הגוף האסטרלי. אחד רוצה, אחד יש לו כוחות בונים, והשני יש לו כוחות, נקרא לזה אורסים, או כוחות אנבוליות וכוחות קטבוליות. הגוף האסטרלי באופן כללי יש לו כוחות קטבוליות, והגוף האתרי מנסה לבונן. ואכן, למשל, אחת מהמחשבות שיש לנו בנוגע לסרטן, זה שהגוף האתרי הוא גדל יותר מדי, בגלל שאין את הגוף האסטרלי שמצליח לרסן אותו, או להחזיק אותו במקום. עכשיו, זה כוחות שעובדים בין שני הגופים האלו, ואני אמרתי שזה משהו מאוד סימפליסטי שאני מנסה להביא. ושהדברים האלו, הכוחות האלו, יש להם השפעה, הם כולם בתוך הגוף הפיזי. לכן, מה שלא יתרחש שמה, יש לו זיקה מיידית לגוף.
לא מתרחש באיזה מין מקום וירטואלי, איפה שהכוחות הספיריטואליים של הבלה בלה בלה בלה, של הגוף האתרי והגוף האסטרלי, שבא אחד מפה והשני משם, ופום טרח ומתפוצצי, זה מתרחש במישור של הגוף הפיזי. גם לגוף הפיזי יש את הכוחות שלו. והגוף, הארגון של האני, של ה-I, ה-I organization, הוא המשליט סדר בתפקוד ה-fine-tune שיש, את האיזון המאוד עדין שקיים בין שלושת הגופים האלו, והגוף של האני גם כן, שהוא נכנס בתוך אותו מערכת. אותה מערכת. ואם הבנו את זה, אז יהיה קל מאוד להבין מה קורה בטראומה. בגלל שבטראומה, ואני לוקח עכשיו את מה שדיברתי בקשר להתרסקות של האני, אם אנחנו עושים עכשיו העברה לאנתרופוסופיה, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שבטראומה יש אירוע חיצוני לנו שיש לו עוצמה כזו שהיא ייחודית לנו, דרך אגב, שמצליח להוציא את הגוף, את האני, את הגוף ה-I organization, את האני, נקרא לזה אני, כן? מבלי שאנחנו נופלים בפסיכולוגיה או פסיכואנליזה, זה אני האנתרופוסופי. אנחנו קוראים לזה מערך האני, ל-I organization. זה עוזר לך? מערך האני, בסדר גמור. ארגון האני, מערך האני. הוא עוצמתי בצורה כזו, שהוא מאבד אחיזה בשלושת הגופים הנוספים. ובשיחה מקדימה שהייתה לי איתכם, אתם זוכרים שאני הבאתי את הדוגמה, אולי בגלל הזיקה הארגנטינאית שלי לבשר, אומנם אני לא אוכל הרבה, אבל הבאתי את הדוגמה של מה שהיה, של השיפוד, של השיפוד. יש לכם את הברזל שמחזיק חתיכות של, אז נעשה את וג'טריאן, כן, אז נעשה, יש פלפלים ויש עוד כזה בטטה וכל מיני כאלו דברים, והשיפוד הוא למעשה האני שמחזיק את הכל במקום. כשמשהו קורה שהשיפוד הזה יוצא מהאיזון, שהוא לא מחזיק יותר, אין לו את האנרגיות, את הכוחות, ואנחנו נדבר על זה עוד מעט, בקשר למשהו אחר, בקשר לרוע. אז הגופים האלו מתחילים לתפקד כאילו הם גופים עצמאיים. אז אם בגוף האסטרלי, יש לנו משהו שקשור לרגש, ובגוף האתרי יש משהו שקשור לחשיבה, ובגוף הפיזי יש את החלק הפיזי, אז אנחנו מתחילים לראות סימפטומים בטראומה, שהם כאילו מה שאנחנו קוראים, משהו שהוא, משהו לא בסדר. החשיבה נהיית עצמאית לחלוטין, עד כמה שניתן להיות עצמאית, אבל בקשת הזה, ובפסיכיאטריה, בבריאות הנפש, או באנתרופוסופיה פסיכותרפויטית, או בכל התחום הזה, אתם, אני אחזור שוב ושוב, כשאני אומר שיש משהו של המינון של הסימפטום, תמיד יש משהו של הדיגרי, של החומרה, אבל בקשת הזה, בין מה שזה נורמלי, שזה כאשר הגוף, המערך העני, נכון?
המערך האני מחזיק את הכל איך שהוא בסדר, אנחנו מתחילים לראות תופעות של פעילות לכאורה עצמאית של הגוף האסטרלי עם כל מיני הצפות רגשיות ושל הגוף האתרי של החשיבה ושל הגוף הפיזי גם כן. אנחנו לא כל כך רגילים לראות בכלל, גם כן בטראומה וגם כן בסקיזופרניה, בגלל שבסקיזופרניה אנחנו מטפלים, ובטראומה גם כן אנחנו מטפלים, אבל אני משתייך לתקופה, או כשלמדתי רפואה, עדיין למרות שהיו טיפולים תרופתיים לסקיזופרניה, אני עדיין זכיתי במרכאות כפולות לראות סקיזופרנים כרוניים מאוד, כרוניים, עיין כרוניים, מה שנקרא, שאחד מהדברים שאנחנו היינו, שאני תמיד התרשמתי, זה היה איך הגוף מתוות, משהו קורה בגוף הפיזי, בפיזיות של החולה הסקיזופרן. ולכן אמרתי שבקיצוני, ברמה הקיצוני ביותר של פוסט טראומה או של טראומה, אנחנו, זה מאוד דומה לסקיזופרניה, איפה שהחשיבה היא לא מאורגנת, החלק הרגשי הוא עובד באופן כמעט מנותק מכל דבר, ואין שום זיקה לחשיבה, והגוף והחלק הפיזי, אנחנו רואים את התופעות שאנחנו רואים. אני חושב שנשאר משהו, אני יכול להמשיך, אבל אולי... הייתי שואלת, אז כשאתה רואה את התמונה הזאת ככה, בעצם איזה מענה ניתן לתת שהוא מעבר לתרופות הקונבנציונליות או התרופות האנתרופוסופיות, שזה גם בטח חשוב להזכיר, אבל איזה מענה אתה רואה בכדי להחזיר את הפעילות של מערך העני הזה, שהוא יוכל לאחוז את הגופים? כי אז בעצם כשהוא איננו, יהיה אפשר לפנות אל העני הזה של המטופל, נגיד לו, תבסט את עצמך, תהיה בעל הבית, כי הוא לא מצליח. אני חושב שכדי לתת תשובה לזה, אני צריך ללכת טיפונת אחורה, ולתת לכם עוד תמונה. והתמונה היא ש... אתם יודעים שהאני, המערך האני, ה-I organization, הדרך שנבנה זה דרך תמונות חיצוניות, ככה אומר שטיינר, דרך ה-sense perception נכנס לתוכנו או מתפתח בתוכנו את הגוף האני. ויש לזה משמעות מדהימה לגבי מה שקורה גם כן מבחינת הסימפטומים. בגלל שאותו sense perception, אותו, איך אומרים sense perception? תפיסת החושים. האימפרשן שנכנסים לתוכנו, כל התמונות שנכנסות לתוכנו, שאנחנו מביאים לתוכנו, שזה המדיום שדרכו נכנס האני, או שנקרא לזה נכנס האני לתוכנו, התמונה הזאת הופכת להיות ראשית כל תמונה בראש. זאת אומרת, שיש לנו של מה שנקרא, יש לי את זה בעברית, לא חשבתי בעברית, אבל את ה-sense perception הזה הופך להיות ל-perceiving, אני שם לב שאני קולט משהו, הקליטה הזאת הופכת להיות לתמונה, בתוך התודעה שלי, התמונה הזאת
היא לאט לאט הופכת להיות זיכרון, קודם כל לזיכרון אבסטרא, קודם כל אני נותן לו שם, ראשית כל אני נותן לו שם, זה משהו, אני נותן לו שם לפרספציה שקיבלתי, והתמונה הזו שיש לה כבר שם הופך להיות זיכרון, ובאנתרופוסופיה יש לנו כמה סוגים של זיכרון, יש לנו זיכרון אבסטרקטי, ויש לנו זיכרון רגשי, ויש לנו מאוד. באופן עקרוני אנחנו יכולים לסכם את זה, כשיש זיכרון רגשי, ואחר כך יש לנו זיכרון גופני. ואחר כך הזיכרון הזה, שטיינר יגיד, שהופך להיות תמונה שהיא מוכתמת על גבי ה-organs, איברים. איברים. בעיקר הכבד, הכליות, כבד, הכליות, הריאות והלב. זאת אומרת שזיכרון שלנו למעשה הוא לא בראש, הוא לא במוח. מוח זה רק דרך לתרגם את הזיכרון שיש לנו בכל הגוף. וזה מאוד מתאים, זה הוא אומר ב-1917 אני חושב, וזה מאוד מתאים לתיאוריות של 20 שנה או 25-30 שנה האחרונות לגבי זיכרון. איפה נמצא הזיכרון של בן אדם? ואנחנו יודעים היום שזיכרון של בן אדם לא נמצא בראש. שזה כשלעצמו מטורף. כשיש אירוע טראומטי שהוא נקלט על ידי הפרספט שלנו, האירוע הזה הוא כל כך חזק שה-I organization, המערך העני, לא יכול לשאת, הוא לא מצליח לאבד אותו, הוא לא מצליח לתרגם אותו מתמונה למשהו שאנחנו קולטים ושאנחנו יכולים לתת שם. מה שקרה בשביעי לאוקטובר, ומעבר למילים שמענו את זה פעם אחר פעם, אי אפשר לתאר, אנחנו אומרים. מה את אומרת אי אפשר לתאר? אפשר לתאר בסדר גמור. עם כל הכאב. אבל אנחנו חווים את זה כחוויה שאי אפשר לתאר, כי אנחנו לא יכולים לאבד את זה. וברגע שאנחנו לא יכולים לאבד את זה, יש משהו שמתחיל להתערר בתוך החוויה שלנו לאבד דברים. זאת אומרת, לעבור דרך המערך, התהליך הזה שתיארתי לפני רגע, של תמונה לקליטה, לתת לו שם, ולאבד אותו לזיכרון שנשמר אחר כך באיזשהו מקום. הוא לא מצליח לעבור מהתמונה לזיכרון ולהישאר בתור זיכרון. זה קופץ שוב ושוב. מכאן שההתערבות לטיפול מבחינה אנתרופוסופית, אני לא, התרופות זה בדיוק את אותו דבר כמו ההתערבות שאנחנו נעשה. ההתערבות צריכה להיות התערבות שמחזקת את האני, ושעושה את האני grounded, בגלל שמה שקורה זה שברגע שהזיכרון הזה לא מצליח להגיע ולהישאר בתוך התאים של הגוף, או במילים אחרות, בתוך הגוף הפיזי, והפיזי זה השורשים שלנו. זה לא פה האתרי וזה לא פה אסטרלי, זה התכלס. אנחנו מאבדים את האחיזה עם
קרקע, ואם הקרקע זה המציאות, אנחנו מתחילים לאבד את האחיזה עם המציאות. לכן, בטיפול, בטראומה, אחד מהדברים שאני תמיד אומר למישהו שמגיע עם חוויה, שהעיקר, שלא חשוב מאיפה היא באה, אבל שהתוצאה היא שיש משהו שהוא לא grounded, זה תלך לחפור תעלות. תרתי משמע, לא שצריכים לחפור תעלות, אבל את העבודה הפיזית הזאת, של להיכנס לתוך האדמה, להתנגד למשהו, להיות מאוד נוכח, ולעמוד על מנת לעשות את הפעולה, זה משהו שהוא לדעתי הכרחי. ומכאן דרך אגב נובעים גם כן הטיפולים האנתרופוסופיים מבחינת התרופות. בגלל שכל תרופה שהיא תתרום לרוטינג שלנו, ואילו בדרך כלל תרופות שיש להם משהו שהוא מהמינרלי, אבל לא רק, זה אילו תרופות שיעזרו לנו להתקרקע. תודה רבה. כן, חשבתי על רוטינג, איך אומרים רוטינג? כן, להתקרקע. טיפול, אני לא חושב, שנים אחורה, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל שנים אחורה, למעשה עד מלחמת המפרץ, הייתה גישה שכאשר, ושאני הכרתי את זה מהצבא, שכאשר יש מישהו עם חוויה טראומטית, צריכים לעשות לו דיבריפינג. כי אם עושים דיבריפינג, ואתה עובר על הכל, אז איפה הוא הרביץ לך, ובאיזה חוזק, וכמה שיניים הוא הוריד לך, ואם תפס אותך בלשון או לא, או זה יהיה טוב מאוד. אנחנו גילינו שזה לא ככה דבר. כי מה שתורם, המחשבה היא נכונה דרך אגב, והיא מושרשת בתפיסה הפסיכואנליטית של מה זה טראומה. או, אצל פרויד לא היה טראומה, אצל פרויד היה את החוויה, ההיסטריה, שעבר משהו מיני של אביוס מיני. יש כמה ספרים מאוד מעניינים מסביב לעניין הזה. ולכן, אם אני אצליח להביא בחזרה את הזיכרון המותחה הזה, אז אני אפתור את הבעיה. והסרטים שאנחנו מכירים מהשנים האלו, זה פתאום נזכרתי, ואז פתרתי את הבעיה. שכשלעצמו יכול להיות נכון. אבל זה כשלעצמו יכול להיות נכון, כל עוד שיש לנו את ה-resilience, את היכולת להתמודד עם הזיכרון הזה. אם אין לנו את זה, מה שאנחנו עושים, עושים ריאקטיבציה של הטראומה. ויש לי דוגמה שהיא אולטימטיבית. אני אספר לכם את זה עוד רגע, אבל אני רק רוצה לסיים את המחשבה הזו. ממלחמת המפרץ התחלנו להגיד, לא צריכים לעשות דיבריפינג, צריכים לתת לגוף למעשה להתאזן, למצוא את האיזון מחדש, את ה-resilience, את אותם המנגנונים הפנימיים הייחודיים לכל אחד מאיתנו, מגנטיקה, מקרמה, תקראו לזה איך שאתם רוצים על פי אהבת לבכם. אבל צריכים לאפשר לגוף להתאזן שוב. וזה מביא אותנו לדוגמה הזו שרציתי לספר לכם. אני הייתי ממש בתחילת הדרך, והתחלתי לעשות, הייתה לי פציינטית מאחת מהקיבוצים בגבול, הצפון. אז זה היה
חם הגבול הצפון, שהיא עברה טראומה, היא הייתה ניצולת שואה, היא הייתה עברה טראומה נוראית, נוראית. עברה טראומה, היא הייתה מהיהודים שפונו ביולי 1944 מהונגריה, מבודפשט, נשלחו ישר לאושוויץ, משם עם אחות קטנה ועם אמא, איך שהגיעו נזרקו לתוך התא גז, החזיקו שם איזה שעתיים שלוש, כנראה מה שקרה זה שנשארו בלי גז או לא יודע מה היה שם, הוציא אותם החוץ, עשו סלקציה במקום, ירו באחות ובאמא, הרגו אותם. והיא הגיעה לארץ, התחתנה, ילדה בת אחד, והם גרו כולם בקיבוץ הזה, ממש על הגבול הלבנון. וכשהתחילו, זה 1900, אני יכול להגיד לכם בדיוק, 1979, משהו כזה, שהתחילו להפגיז אותנו מלבנון, אחרי הכל היה בסדר, עד שהבת שלה ילדה בת, וברגע שילדה בת, היא נכנסה למצב טראומטי קשה ביותר. היא לא פחדה על עצמה, לא פחדה על הבת, זה כאילו זה בא כביטוי למה שהיה הסכנה של הנכדה שלה. וזה פוסט-טראומה שחוזר אחרי שהגוף איכשהו, הגוף בצורה מאוד רחבה, הצליח לשמור את זה מתוך הכוחות החיים שלה. לכן אני חושב שבכל התערבות שזה חייב, אני לא חושב שאפשר לתת רצפט של התערבות, אני חושב שאנחנו צריכים להתאים את עצמנו לצרכים של כל אחד מהמטופלים שלנו, אבל כאשר אנחנו לוקחים בחשבון שההתערבות חייבת להיות משהו שיחזק את האני הכל כך רעוע שיש, שכל כך נפגע. אומרים עכשיו צריכים לחבק, לא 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 צריכים לחבק, לא צריכים להידחף לשמוע מה קרה שם, וצריכים לתת לאנשים האלו תחושה, החיבוק הזה הוא למעשה חיבוק שהוא לא רק פיזי, החיבוק הוא החיבוק האמפתי. מבלי להיכנס לפוליטיקה, כי אנחנו לא נצא מזה ואני אקבל שבץ, צריך לשמור לעצמנו, אבל זה מה שחסר למנהיגות של הארץ. אין להם את היכולת האמפתית, שלא לדבר על זה שעומד בראש האיש מבלפור. אבל זה תורם לדעתי לחוויה קולקטיבית של טראומה, בגלל שאין אף אחד שמצליח לקנות את החוויה שאני רואה אותך, אני מבין, אני חלק מאותו סבל, אני מבין כבן אדם. ואני לא עברתי תאונת דרכים, ואתה עברת תאונת דרכים שלא הייתה קטלנית. ושום דבר לא קרה חוץ מזה שהאוטו נפגע, אבל בשבילך זה חוויה טראומטית. אז אני מבין את זה, ואני מחבק אותך, ואני מבין אותך, באמת מבין אותך. ולא לבוא עם רצפטים שהם גורמים לנו לאבד את התפיסה של האינדיבידואל, והאני באנתרופוסופיה, ובכלל בפסיכולוגיה, ואנתרופוסופיה, ובוודאי, ודאי בגלל כל הקטע הקרמטי, הוא אינדיבידואל בצורה אולטימטיבית. זה מה שיש לי לתרום בנוגע לזה. אני משערת שאתה שם, אי שם באנגליה, עובד עם טראומות אחרות קצת, מאשר הטראומות הצבאיות שאנחנו חווים פה היום גם על האזרחים. האם אתה רואה הבדל בין טראומה מינית
כזאת או אחרת שבה יש איזשהו ספליט ופרגמנטציה לבין טראומה מהסוג שאנחנו חווים עכשיו, או בכלל טראומה של תאונת דרכים. זה שאלה אחת. ושאלה שנייה או הערה, את הדוגמה שנתת קודם, זה בעצם אנחנו צריכים להבדיל בין טראומה שכרגע היא מתחוללת ועדיין לא הסתיימה, לבין פוסט טראומה שיכול לבוא מיידי או יכול לבוא בדילי של, נכון, של זמן מסוים. אז ככה אולי תוכל להתייחס. אני לא גר בארץ. אני הייתי בארץ במקרה, במתת, בשביל אוקטובר. אבל אני לא יכול להגיד שאני עובר את מה שאתם עוברים, כך שאני אומר את הדברים האלו מאוד במסורה. אני יכול לדמיין, בוודאי. יש לי נעמה לוי, היא נכדה של חברים מאוד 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 קרובים של אחותי, שאני מכיר אותם, אנחנו מכירים אותם 30 שנה. אז אם אני מתאר לעצמי שזה כלום לעומת חוויות שאולי חלק מכם עוברים במעגל הראשון. אני לא חושב שיש הבדל בין טראומה לטראומה, וזה מה שרציתי להגיד קודם. אני לא חושב שיש הבדל בין טראומה לטראומה. אני כן חושב שזה מאוד מעניין לחשוב מה זה החוויה שהיא משותפת לכמות מאוד גדולה של אנשים. ואני חושב שבזה אנחנו, החוויה שאנחנו עוברים כרגע, אנחנו, אני כולל את עצמי, בוודאי. אני חושב שהחוויה שאנחנו עוברים כרגע ייחודית, היא של קבוצה מאוד גדולה של אנשים. יש לי אנשים פה, אני צריך לעשות, שואלים אותי מה שלומך, אז אני אומר, אני אוסף את הרסיסים שלי, ולא בטוח איזה בן אדם ייבנה אחרי שאני אצליח לבנות את עצמי מחדש. ואחד מהחוויות הקשות ביותר זה לשמור על האנושיות. אולי החוויה הקשה ביותר, מעבר לעמוד בכל הקטסטרופה הזו והכאב הנוראי. אבל אני אספר לכם למשל שיש לנו חברים שהם לא אנטישמים והם לא אנטי-ישראלים. אנשים שאנחנו מכירים. מהקבוצה האנתרופוסופית, דרך אגב. שאני לא שמעתי מהם מילה. על זה כבר היו לי, יצא עכשיו לפני כמה ימים מההודעה אחרי שלי, אני לא יודע אם זה קשור או לא קשור, לשיחה שהייתה לי מתיאס גרקה, שהוא ראש של ה, הוא היה ראש של הסקציה של הרפואה. אבל למה אני אומר את זה? בגלל שלהם אין מושג מה שאנחנו עוברים. אין להם מושג. כך שהשתיקה שלהם היא מושרשת בכל מיני דברים. אבל בין היתר גם כן בזה שאין להם מושג מה שאנחנו, אני משתמש במילה אנחנו עוברים. פה אנחנו 20 שנה כאן באנגליה, פה מתו חיילים באפגניסטן, ומתו כמו זבובים פה. שלא לעבר על זה שהם הפגיזו אותם כמו זבובים, ואף אחד לא יצא להפגין נגדם, אבל זה כבר עניין אחר. ואני לא חוויתי, לא כי אני לא בריטי, אלא בגלל שבין החברים הבריטים לא הייתה להם את החוויה, או מת חייל היום, או מת בן תו שניים. אין להם את החוויה הזאת. כך שזה מאוד מאוד ייחודי מה שאנחנו עוברים. ולכן אנחנו, אני בדעה שחייבים להתבונן על הטראומה האישית של כל אחד מאיתנו, אבל גם כן על הטראומה שלנו כקבוצה. ואחת מההתבוננויות שהיו לי זה
וזה מעניין, כי אני לא הזדמן לי לדבר עם אנשים שהם לא חוו את השואה או בצורה ישירה או בצורה בעקיפין, אלא ששמעו לשואה, כי זאת אומרת, עדות המזרח לא שמעו לשואה, הם לא חוו את השואה, לא איבדו אף אחד, יש להם זיכרונות. וזה מעניין לדעת מה החוויה שלהם לגבי מה שקורה בטראומה הלאומית שלנו. אבל אני אספר לכם מה החוויה שלי, ואני חושב, אני לא יודע אם סיפרתי לכם על זה. אני לא ישן מהשביעי לאוקטובר. לא ישן טוב. יש לי חלומות זוועה מהשביעי לאוקטובר. ובערך לפני שבוע אמרתי, זה לא יכול להיות, מה קורה? אני פסיכולני, אני חושב שאני מכיר את עצמי, ויש לי מספיק כלים כדי לנתח את עצמי בכל מיני, בהיותי פסיכואנליטיקאי. ואז נדלקה לי המנורה, כי נזכרתי שבערך בגיל 5-6-7, אני מדבר על 56-55, אני נולדתי ב-1950, המשפחה שלי גרה בארגנטינה, סבא וסבתא משני הצדדים עזבו את פולין בשנות ה-20, כך שהם לא חוו את השואה, אבל המשפחות שלהם הושמדו, נרצחו כולם, לא נשאר אף אחד. ואני זוכר את עצמי חולם לילה אחר לילה אחרי לילה אחרי לילה על השואה. ועכשיו יש לי בדיוק את אותו דבר. כך שהאם אנחנו, אלו שמושפעים במרכאות מהשואה בצורה ישירה, לכן עשיתי את ההפרדה בין אלו שיש להם נגיעה ממש לשואה בצורה זו או אחרת, או אלו שבוודאי מבחינה רגשית, מבחינה אמפתית, אבל שהם לא נפגעו ישירות על ידי השואה, הם חווים את אותה חוויה. ואני חושב שמה שקורה בארץ, חלק מאוד גדול, גם כן על נרטיבה, היא של או שמזכיר את השואה, או שאנחנו נלחמים על קיומנו, אותה הנרטיבה, אנחנו לא נלחמים על קיומנו. ישראל תחיה, איך? הבעיה היא לא מהם, הבעיה זה בפנים, מה יקרה בתוכנו. אבל הנרטיבה הזו זה משהו שמעורר בי אותה מחשבה שיש לי לגבי אותה פציינטית שדיברתי עליה, את הפוסט טראומה המאוחר. אני חושבת שסך הכל כל מי שגר פה בעצם מקום המדינה, אנחנו כל הזמן בהישרדות של דרך מלחמות כאלה ואחרות, ובאמת יש את העברה הבינדורית, אם זה משפחתי ואם זה לא משפחתי. אני פגשתי אנשים שאין להם נגיעה משפחתית, וזה מאוד מאוד משפיע עליהם. אז אין ספק שאנחנו איזה קולקטיב טראומטי, וככה הייתי רוצה להביא גם איזושהי נקודת אור יותר. האם אתה חושב שיש גם מושג כזה צמיחה פוסט-טראומטית, תקומה, כמו שבחרת לקרוא לזה? אז בואו אולי ככה נשים על זה שאנחנו זקוקים היום לאור הזה, בחנוכה ובכלל. תראי, כן, חשבתי על זה. אני יודע. אני לא יודע, אני חושב, אני לא יודע, אני באמת לא יודע. אני רוצה לקוות? כן. אני חושב, האם אני חושב שיש תקומה, לא במילה המליצית הזאת, תקומה, אבל יכולת לגדול מטראומה? כי אני חושב שזאת, לגדול במובן התפתחותי של תודעה, של לפתח תודעה, זה הבחירה האישית של כל אחד מאיתנו. לכן אמרתי קודם, נעזוב את מה שאמרתי, אני חושב ש
שזה מאוד מאוד אישי. אני אגיד, מה שאמרתי זה שאולי המאמץ הפנימי שאני חווה זה לשמור על האנושיות. עכשיו, כביטוי של עבודה פנימית, אם אני אצליח, לכן אמרתי, אני יודע. לא יודע, לא יודע. אין לי מושג. אם תגידו לי עכשיו מה אני באמת רוצה לעשות בעזה, אני לא רוצה להגיד לכם. לשמור על האנושיות בתוך טראומה שקשורה לרוע, נכון? זה, אז יש כאן אתגר. לזה אני רוצה להגיע, כן. לזה אני רוצה להגיע. בטראומה יש את האפשרות, אנחנו מדברים על טראומה באופן כללי, לא עכשיו על הטראומה שאנחנו עוברים, אבל בטראומה באופן כללי יש את ה... יש בחירה. יש בחירה. אם אנחנו חושבים על התודעה העצמית כאפשרות לעשות שינויים, וזה מה שמבדיל אותנו מן החיה, אני יכול לדבר עם החתול שלי עכשיו, ולהגיד לו, תשמע, למה אתה רודף? כל פעם אתה מביא לי עכברי שדה, אנחנו גרים. לא, עזוב אותם, הם קטנים כאלה, הם לא עושים שום דבר, בוא, אני אתן לך קצת מזה ומזה ומזה, ותעזוב את העכברים. זה לא יעבוד. הוא לא יכול, החתול לא יכול לשנות את ההרגלים. אני כן, אנחנו כבני אדם, זה התודעה העצמית. זה לעצור רגע ולהגיד, מה אני רוצה? האם אני רוצה לקחת את הדבר הזה כמנוף? ויקטור פרנקל, כמנוף להתפתחות הלאה, או אני נשאר תקוע שמה וממשיך להתכונן, לבכות על גורלי המר של קורבן. וזה מעניין מה שקורה בארץ, אני לא רוצה, זה אני יכול לתת את ההרצאה שלמה על זה, אם תרצו, שיחה, לא הרצאה, אבל שיחה שלמה, משהו. אנחנו במידה מסוימת בוחרים להישאר כקורבן. כל פעם אנחנו קורבן, אנחנו לא מצליחים לפרוץ את ה, ברמה הפוליטית גם כן, את המקום של קורבנות. זה נכון, קראו לנו את הדברים הקטסטרופליים, ושקוראים לנו עכשיו דברים נוראים. אבל איך אנחנו מצליחים לשבור מהמקום התקוע של הקורבן? אנסו אותי, נוראי, נוראי. זה, אין לי מילים לתאר את הדבר הזה, ולשמוע את זה, זה נורא. נורא. אבל מה עושים עם זה? איך אנחנו פורצים את זה ומשם משתמשים בזה כמנוף? אני לא אשכח, ואני שכחתי את השם, אבל הייתה סרט דוקומנטרית על מישהי ניצולת שואה מארצות הברית, שהיא הלכה לבקר, מצאה את אלו שהיו במחנות. אני לא יודע אם ראיתם את זה בארץ, אני ראיתי את זה פה, זה כמה שנים אחורה כבר. להגיד להם, אני סולחת לך. היא הייתה צריכה לשים סוף לדבר הזה. ולהתפתח. עכשיו, זה מאוד קשור לעניין של הרוע, בגלל ש... ואני אעשה את זה ממש בקצרה, כי זה נושא בפני עצמו. אבל יש ספר שנקרא Evil באנגלית, שזה קובץ של הרצאות של שטיינר, ויש הרצאה אחת שהוא נותן בינואר, אני חושב. יש לי את זה פה, בינואר 1914, זה לפני מלחמת העולם הראשונה. והוא אומר, הוא מצטט את הפילוסופים הנאו-פלטונים, אחרי פלייטו, בתקופה של אחרי ישו. ואחד מהפילוסופים שהוא מצטט זה פלוטינוס. והוא מצטט את פלוטינוס כי הוא אומר, ואני אקריא לכם את זה,
כי זה כדי שאני אוכל לדבר רגע על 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 הרוע. הוא אומר, קודם כל שטיינר אומר משהו מאוד מעניין. הוא אומר, קור הוא היעדר של חום. אין קור בפני עצמו. קור הוא היעדר של חום. אין חום, אז יש קור. ובאותה נשימה, הוא מדבר על רוע כהיעדר של טוב. הוא לא אין רוע בפני עצמו, אלא רוע כהיעדר של טוב. ואז הוא מצטט את ואני אקריא את זה באנגלית, אני מצטער מאוד, זה ממש קצר, אבל זה נותן תמונה נפלא למה שאני רוצה להגיד. There were also many others philosophers who pondered the nature of evil and wrong in the world and saw it in terms of the combined physical and spiritual composition of the human being. הוא ראה את evil, הפילוסופים האלו ראו את הרוע כהרכב של משהו שבתוך הגוף הפיזי והספיריטואלית. ואז הוא מסביר, by immersing himself in the physical body, the human being involves himself in matter, which by its very nature hinders and obstructs the working of the spirit. They saw this immersion of the spirit in matter, the inversion, הכניסה, immersion של הספיריט בתוך המטר, המטר, כן? החומר, as the source of evil, both in human life and in the outer world. וזה משפט כאילו חצי סתום, עד שאנחנו חושבים שבהרצאות אחרות, כולל בהרצאה שהוא נותן שנים אחר כך, בצורה הסכמטית הוא אומר, האיבל, הרוע, נמצא ביסוד של כל אחד מאיתנו. לא כרוע, אלא ככוחות של ערס. והכוחות הערס האלו הן הכוחות המטבוליות שנמצאות בגוף הפיזי. אנחנו צריכים את הכוחות של ערס כדי להתקיים. עכשיו, הכוחות האלו של ערס חייבים להיות מוגדרים, מוגבלים לתוך התא. אם הם פורצים החוצה, יש לו סרטן למשל. אבל אם הם פורצים החוצה מתוך התרסקות של המערכת ששומר הכל, את הגוף האסטרלי, האתרי והפיזי, הליין, וזה קורה בטראומה, מה שקורה זה שאנחנו רואים התפרצות של הכוחות האלו הרסניים למי החלק העמוק ביותר של התא כלפי מעלה. אם התנועה של הזיכרון בא מבחוץ למעלה ולמטה לתוך התא, פה זה בדיוק הצורה ההפוכה, יוצא מהתא ומתפרץ דרך הגוף האתרי, דרך הרגש, לתוך החשיבה, לתוך העשייה. זה היסוד, ארבע משפטים, היסוד של הרוע בשביל שטיינר, שהוא גם כן מבסס את זה על מה שאני הקראתי לכם, על פילוסופים פוסט-פלטונים שמדברים על אותו דבר. לכן, כדי לשמור על הרוע הזה בתוך המקום, אנחנו צריכים לחזק את האני, וכדי לחזק את האני, אנחנו צריכים לחזק את המערכת של תודעה עצמית, ולהילחם נגד הנטיות שפורצות מתוכנו, והן מנסות להשתלט. שאלה שאני שואל, שנים,
יכול להיות מיד שהייתי בן 5 או 6, מה המקור של הרוע? אבל זו שאלה שתמיד העסיקה אותי. אבל מה קורה עם אנשים שפרצו בשביעי לאוקטובר ועשו את המעשים הזוותיים ביותר שאנחנו יכולים לעלות על הדעת? מה זה? מה זה הדבר הזה? איך יכול להיות שהרוע הזה הגיע לעשייה? מה היה שם בתהליך? ובבקשה, לא נגיע עכשיו לבגלל שאנחנו דיכינו אותם ובגלל כל מיני כאלה דברים שהם רלוונטיים עד גבול מסוים, אבל עדיין יש משהו שמאפשר את ההתפרצות של הר הגעש הזה, של הכוחות הכל כך הרסניים לתוך עשייה. וזה שאלה שלי אין חינוך, חוסר בנייה של האני, כן, מאוד יכול להיות. או פוסט טראומה, שכולם בעצם נמצאים גם בתוך איזשהם תנאים שלא מאפשרים. אבל יותר חשוב באמת אנחנו, שאנחנו כרגע כולנו traumatized, נכון, בתוך התהליך הזה. מה אתה ככה הבאת כמה נקודות של מאוד יפות, במובן שזה עבודה אינדיבידואלית של כל אחד, איזושהי נקודת בחירה שגם קשורה כמובן לאני, נכון, איך האם אני נשאר קורבן של זה או שאני בוחר לצעוד הלאה, לקחת מזה משהו. יש משהו שאתה, כשאתה עובד עם מטופלים, אתה יכול להנחיח את זה, כי זו הבחירה שלהם. אז איך משהו מזה יכול בעצם לעבור? אתה לא תגיד למטופל שלך, זה בחירה שלך, נכון? איך משהו מההבנה הזאת יכול לנכוח גם למטופלים או לאנשים מסביבנו, שהם לאו דווקא יכולים לשמוע את המשפט הזה באופן הזה. לא, בטח לא הייתי אומר, בפסיכותרפיה, באינטרפטציה יש שני דברים, את התוכן והעיתוי. כך שזה לא רק שהתוכן צריך להיות נכון, אלא גם כן העיתוי צריך להיות נכון. ולהפך. אחד מהדברים שאני משתמש, ואני לא רוצה לקחת את עצמי כדוגמה, בגלל שבסיכומו של דבר כל אחד מאיתנו מפתח את הטכניקה ואת היכולת שבה אנחנו מרגישים, או את היכולות שבהן אנחנו, מרגישים הכי נוחים, ובהתאם לפציינט גם כן, זה לא... אבל לא רק במסגרת הפסיכותרפיה, גם כן לחבר, שמריה עוד פעם עזבה אותי. פעם השלישית כבר עזבה אותי, עוד אחד עזבה אותי, עוד אחד עזב אותי. ואז אחד מהשאלות שאני, אחד מהכלים שאני משתמש, זה הרבה מאוד בעניין של להזמין, להתבונן. אז מה קורה? אז מה קורה באמת פה? מה זה הדבר הזה? לא כמה זה הדבר כדבר ביקורתי, אלא כהזמנה, בוא נראה מה קורה. מה מתרחש כרגע? עוד פעם אותו דבר. זה יש את הביוגרפיה, אני בטוח שחלק מכם מכיר, אם לא כולם, אתם מכירים את זה, אוטוביוגרפיה בחמישה פרקים, אתם מכירים את זה? לא. שקמתי בבוקר, יצאתי, נפלתי בבור. יצאתי פעם שנייה, אז אם מכירים, אז אני לא אבזבז את זמנכם. אבל בסיכומו של דבר, יום אחד תפסתי שאני יכול לחצות את הכביש וללכת דרך המדרכה השנייה. וזה מה שמבדיל אותנו מהחתול. את היכולת התבוננות, משהו מתרחש, ואהה, זה האהה הזה. והאהה על זה לא יכול לקרוא
מרחב ריק. הוא חייב להתקיים במרחב של חום, בגלל שהחום זה מה שמחזק את הגוף העני. והגוף העני זה הוא אשר מביא את התודעה העצמית ומחזק את כל המערכות, כולל גם כן הגראונדינג. עכשיו, אני לא מזמין אתכם ללכת ולהתחיל לנשק ולחבק פציינטים, זה לא מה שאני מתכוון, בטוח שאתם לא עושים את זה, אבל להביא חום, אנחנו יכולים להקנות בנוכחות, בהקשבה, ביכולת שלנו לתת לשני את החוויה שאני רואה אותך, אבל באמת רואה אותך, שבאמת אני רואה אותך. היכולת הבלתי מילולי, הבלתי אמצעית של להעביר חום. אחד מהדברים שאני יכול לספר לכם, שהייתה לי תמיד שאלה ועד עכשיו, אני קשה לי להסביר לכם מה, איך זה קורה, אבל כשהתחלנו לעבוד בזום, אני זוכר בדיוק איזה יום זה היה, זה היה יום 15 למרץ, פה באנגליה, ב-13 מרץ היה יום שישי, ב-15 היה יום שני, ואני הפכתי, עברתי, אני חזרתי, היה לי קליניקה, אני עבדתי אז ב-NHS, גם כן, אבל היה לי קליניקה בלונדון, חזרתי ברכבת, וזה היה היום האחרון שנסעתי ללונדון ב-2020. ואחת מהשאלות שהיו לי זה איך אני יצליח להעביר חום, את החום דרך את הדבר הזה האימפרסונלי, שזה המסר. להגיד לכם שכאשר אני רואה פציינטים פייס טו פייס, זה אותה חוויה שכאשר אני רואה אותם במסך? לא, זה לא. אבל זה שונה בתכלית? לא, גם כן לא. זאת אומרת, יש משהו שעובר. איך? מי יודע? רופר שלדריק כתב על זה הרבה מאוד, על כל מיני כאלו דברים. אבל החום, החום זה דבר חשוב ביותר. כהורים לילדים, כחלק מקבוצה של אנשים, ובחדר של 4 קירות שלנו כמטפלים, עם מסך או בלי, זה דבר מרכזי. וזה לא מה שאנחנו רואים מהמנהיגים שלנו היום בארץ. זה מה שחסר. לכן אנשים מרגישים כל כך עבודים דרך אגב. פבלו, תודה רבה. תודה רבה. אני רואה שככה הזמן שלנו עומד להסתיים ועבר מהר. והתחלת בחום וסיימת בחום. ככה שנזכור. ותודה על התמונה האנתרופוסופית שככה הנחת פה על מה קורה בטראומה. וכאן זה תמיד, התמונות האלה הן תמיד מקור השראה על ההתערבות הטיפולית או ההתערבות האחרת שכל אחד איפשהו נמצא. אז הרבה תודה. נשמח לשמוע אותך בלייב פה כשתגיע לישראל. אני אשמח מאוד לפגוש את כולכם בפנים אל פנים. אני ברשותך, כמו שעושים תמיד במפגשים אנתרופוסופיים, אני רוצה לסיים עוד פעם. אולי עכשיו יש לה warmth meditation, יותר משמעות לאור מה שדיברנו עכשיו, אם זה בסדר מבחינתכם. קודם כל, חג שמח, ותשמרו על עצמכם, כל אחד ואחד, במקום שאתם נמצאים. How can I find the good? Can I think the good? I cannot think the good. Thinking is supported by my ether body. My etheric body is active in the fluids of my body. Hence, in the fluids of the body, I cannot find the good.
Can I feel the good? I may be able to feel the good, but it does not exist through me if I only feel it. Feeling is supported by my astral body. My astral body is active in the air form of my body. Hence, in the air form of my body, I do not find the good which exists through me. Can I will the good? I can will the good. Willing is supported by my ego. My ego is active in the warmth ether of my body. Hence, in the warmth, I can physically realize the good. תודה רבה. תודה לכם על ההזמנה.